להזמין את אחרון הנואמים, פרופסור דניאל זיישמן, נשיא מכון ויצמן, הוא יושב ראש הוועד המנהל של חמדה, יושב ראש עמותת חמדה. דניאל, בבקשה. ערב טוב לכולכם, וקודם כל ברכות לילדים. אני מקווה שהמבחן בפיזיקה או בכימיה לא יהיה מסובך כמו זה שהיה במתמטיקה, לפחות לא שמעתי. אני כל שנה בא לפה, הרבה פעמים האמת, אבל גם אירוע הזה, ואני כל פעם חוזר לאותה טעות, פתאום שמתי לב לזה. אני בא לפה כדי לשכנע את הילדים שצריך ללמוד מדע. רק היום שמתי לב שאני מדבר לאנשים שכבר משוכנעים. לא ברור לי למה אני עושה את זה, אלא שאני כל כך טבוע בי, שאני מאמין שלמרות שהילדים כבר סיימו פה את הבגרות, 5 יחידות בכימיה ופיזיקה, עדיין אני רוצה לדבר על זה, כי זה פשוט חשוב. אז השנה אני לא אעשה את הטעות הזאת. אני לא רוצה לדבר איתכם למה צריך ללמוד מדע. נראה לי ברור שהבנתם. אני רוצה לדבר איתכם על המורה. אני רוצה להסביר לכם שמורה שפעם היה מקצוע די פשוט, אני מדבר על לפני 40 שנה, שפעם כל מה שהיית צריך לדעת זה לדעת, הייתה צריך לדעת להעביר את הידע, ונכון, הייתה צריך שיהיה לך קצת סמכות, או הרבה סמכות אפילו לפני 40 שנה. היום הוראה להיות מורה זה, להערכתי, ממה שאני רואה, בלי להגזיר, אחד מהמקצועות המסובכים ביותר שיש. בואו נסביר לכם למה. קודם כל בואו נדבר על שלושת המרכיבים האלה, ידע, עברת הידע וסמכות. אז קודם כל נדבר על ידע. באמת לפני 40 שנה, אם ידעת, יכול להיות שהייתה כמורה היחידי שידע משהו. לכן באמת הידע הזה היה בעל ערך, וכשמישהו רצה ללמוד משהו, אז לא היה שום אפשרות אחרת לבוא אליך לכיתה וללמוד ממך את מה שידעת. אבל אם תסתכלו היום, מה שהמורה יודע, אפשר לדעת בקלות בכל מקום. והידע כערך בעצם איבד הרבה מאוד מהמשמעות שלו. ולכן אם כל מה שיש למורה זה הידע שלו, ודרך אגב לא חשוב כמה רחב הידע הזה, הוא לא יתחרה אף פעם בידע הקיים והנגיש, אני מדבר על האינטרנט, או כלים עתידיים שעוד יבואו, אז באמת הוא לא יכול מורה. ולכן לא מספיק ידע, ואפילו ידע רחבה, ולכן זה הופך את זה לסובך אחד. הדבר השני זה היכולת להעביר את הידע, קוראים לזה פדגוגיה, היכולת שלך לקחת את מה שאתה יודע כמה שיותר רחב, ולהעביר את זה לילדים שעומדים ממך, או שווים ממך. אז גם פה, פעם באמת הייתה לזה טכניקה, אבל היום הטכנולוגיה הקיימת והיכולת למקד תשומת לב בזמן נתון בנושא מסוים, כאשר אם פעם היה באמת הספר הזה, שרובו היה כתוב באותיות קטנות, וכמות הציורים בשחור לבן עשויים ביד היו מצומצמים כי זה עלה הרבה כסף, אז היום את הידע הזה מעבירים לכם באינטרנט, בווידאו, באנימציות, בכל טכנולוגיה שאתם רוצים. להתמודד עם הכלים האלה ולדעת להעביר את הידע, זה כבר לא יש לי פדגוגיה, זה כבר לא אני יודע משהו ואני יודע איך להעביר, זה הרבה הרבה יותר מסובך. הדבר השלישי, את הסמכות. אז פה באמת יצחק אותי, בעיקר בישראל, סמכות של מורים בבתי ספר, אנחנו יודעים איך היא קיימת. לא מדובר בסמכות היום, מדובר בניהול. ניהול ברמה הגבוהה ביותר, העצמה של כוח אדם, יכולת פיתוח לטווח קצר ולטווח ארוך. המורה הוא לא בעל סמכות, הוא אישית אחרת שצריכה לדאוג לעובדים שלו, כלומר הילדים, ברמה אחרת לחלוטין. ואת זה התברר לי, שלושת הדברים האלה, בצורה מאוד מאוד נוקבת, כאשר לפני מספר חודשים הייתי בסינגפור. והייתי בכל מיני מקומות, כולל בבתי ספר, והיה לי מפגש שם עם באמת כל משרד החינוך, והופיע גם נשיא סינגפור, תאמינו לי. נשיא סינגפור, דרך אגב, שהוא חבר של ישראל בהרבה מאוד מסגרות. אתם יודעים, כשמשווים את החינוך הבינלאומי, אז אחת משתי המדינות שתמיד בולטות החוצה זה סינגפור, מספר אחד. כולנו רוצים להיות כמו סינגפור, אך שנייה, דרך אגב, זאת פינלנד. יותר קר שם, אולי פחות אנחנו רוצים להיות כמו פינלנד. אנחנו יושבים שם, יושבים כ-20 אנשים של השולחן, והשאלה הראשונה שהם שואלים אותי, זאת השאלה הבאה, באנגלית. תגיד, איך במדינת ישראל יש לכם מערכת חינוך כל כך טובה? אני יושב שם ואני אומר, סליחה. אנחנו בישראל אומרים שבסינגפור יש לכם את המערכת הכי טובה. תראו את המדדים. טימס, פיזה, אני לא יודע, תקראו מה שאתם רוצים.
אז הם מסתכלים אליי בחיור ואומרים, תשמע, להגיע למדדים האלה ולגרום לכך שכל הילדים ידעו משהו, זה הרי לא מסובך. תיקח מורים שיודעים, שיודעים להעביר את הידע ויש להם סמכות, וזה עובד. אבל אצלכם, כשילדים מסיימים את בית הספר, אז הם עושים דברים נפלאים. תראה כמה סטארט-אפ יש לכם, תראה איזה טכנולוגיה יש לכם, תראו איזה צבא מתקדם יש לכם, תראו את כל הדברים הנפלאים שאנחנו, למרות ההשקעה האדירה והכסף האדיר שאנחנו שמים במערכת שלנו, אנחנו גם מצליחים להוציא מהילדים שלנו. אז המשיך הוויכוח, וחייב להגיד שתדעי נבוך. ובסוף הם שאלו, אז מה אתה חושב שאנחנו עושים לא טוב? אומר לי נשיא סינגפור, מה בסינגפור עושים לא טוב? הוא שואל אותי. אני מסתכל אליו, ואני רוצה להגיד לכם מה התשובה שנתתי לו, ובשנייה לפני שנתתי את התשובה, וגם 5 שניות אחר כך, חשבתי שאני לא יוצא מהמדינה הזו. הסתכלתי אליו ואמרתי, לילדים שלכם יש יותר מדי כבוד לסמכות. ויש שם שקט, אתם מכירים את סינגפור. שקט. אני חשבתי שיעצרו אותי ולא יתנו לי לעצור. זאת התשובה שלי של סמכות. נכון, יכול להיות, ואני חושב שזה לא מספיק, שהידע שאנחנו נותנים לילדים שלנו הוא לא מספיק גם. אני חושב שאנחנו באמת לא עושים את זה מספיק, ואני לא מדבר על חמדה. אבל באופן כללי, ולא רק בפיזיקה, לא רק בכימיה, אלא בכל התחומים. נכון, יש ירידה ביכולת שלהם לדעת, ובאמת אם משווים את סינגפור, כמה מהר הילדים שהם יודעים לקרוא, כלומר כמה מהר ילד בישראל יודע לקרוא, אז באמת סינגפור מנצח. אבל השאלה שאני שואל אתכם, חשוב שתדע לקרוא בגיל צעיר, או חשוב שתדע לבחור מה לקרוא, שתדע לקרוא? אני חושב שחשוב יותר שתדע מה לקרוא, ולא שתקרא. מערכת החינוך שלנו יש בה משהו מאוד מיוחד, שלא הייתי רוצה לאבד אותו, והוא קיים פה בחמדה. זה היכולת להעביר את הידע, היכולת של המורה לדעת משהו, אבל התרבות שלנו שנותן חופש לילד לבקר, לחשוב שהוא יודע יותר, ולא לחלוטין לכבד את הסמכות של המורה. נכון, זה נראה לא טוב, אולי נשמע לא טוב, אולי יותר נוח להיות בסינגפור, אבל אני טוען שחלק מההישגים של מערכת החינוך שלא נמדד בשום מבחן בינלאומי, לא תראו אותו בשום מקום, הוא דווקא, כי אנחנו משכילים לחשוב שילדים שלנו הם אנשים. הם אנשים בעלי ערך, שיש להם דעה, שיש להם רצון, שיש להם חלום, וכמורה התפקיד שלנו, וזו ההצלחה של המורה, וזו הקושי שלו, זה כן לתת לכלים, לילד הזה, להצליח להגיע לחלום שלו, כשהחלום שלו יהיה שונה מהחלום שלנו כמורים וכמבוגרים. ובדיוק אני מתחבר למה שאני אמר פה לקודם הזה, זה לא רק החומר שנלמד, זה איך הוא נלמד, החופש שניתן לילדים האלה לעשות בזה. וכן החומר הוא חשוב, אני רק רוצה לתקן אותך פה, ההורה של הילד שמע שחוקי ניוטון זה לא כל כך חשוב, אבל רלוונטי, כי היום המחשבים יודעים לעשות את זה, אני רוצה להזכיר לך שמישהו תכנת את המחשבים האלה. את האיש שתכנת את זה ידע, את האנרגיה קינטית, פוטנציאלית, את הטנע ומומנט שזה אותו דבר, וידע ממש מחשב שהרוח נושבת בצד אחד והאבק בצד השני, איך מגיע העתיד למקום הנכון. אז אני באמת, וזה מסיים, ואמרתי לך את מה שאמרתי, כי אני חושב שיושב פה צוות בלתי רגיל של אנשים, אני מכיר אותם ואני קורא להם המורים והמנהלת, אנשים שבדיוק עומדים בסטנדרט, ולא בסטנדרט הסינגפורי, של ידע, עברת ידע וסמכות, אלא של חופש, של חשיבה, של חלום, שמאפשר לילדים שלנו לחלום קדימה, כך עושים את החינוך הנכון. תודה רבה.